קיבלנו מאזרחים שיחות שאנשים שתהיה הקלטה. אתם כולכם יודעים איפה נמצאות ההקלטות, נכון? כן. באותו מקום שהקישור כניסה לשיעור, אז אפשר ללחוץ ויש, תהיינה גם הקלטות. אז אנחנו מתחילים את סמסטר ב' בבאסה גדולה. אבל ככה הוחלט, ואנחנו נעשה כמיטב יכולתנו באופן לא כל כך משמח, כאילו אנחנו הולכים לקורס שנקרא רומא, מלחמה ושלום. כן, כי רומא הייתה אימפריה כאילו צבאית, מעצמה צבאית, כובשת, אכזרית, מתפשטת. אתם יודעים, אני מקווה שאתם יודעים, שהרייך השלישי, שלישי, כי מה השני ומה הראשון? הראשון זה קרל הגדול, משנת 800 והלאה. השני אני לא יודע, הר- או שלא. הראשון אלכסנדר זה מוקדון, האימפריה לא? הרומית הקדושה, מקרל הראשון הגדול זה השני. עד, אה, לא זוכר בדיוק, והשני זה האימפריה הגרמנית של 1870 עד 1918. של ביסמרק, נכון. אז הם בעצם מדברים על האימפריה הרומית. נכון שקארל הוא כאילו, והפרנקים הם ממשיכי האימפריה הרומית, אבל מה שיש להם זה המודל של האימפריה הרומית כאיזושהי מעצמה ששולטת על כל העולם. אז כאן אנחנו נמצאים, כאן אנחנו חוזרים. אם יש איזשהם מעצמות כאילו צבאיות, מלחמתיות, אז אנחנו מדברים בתקופה הקדומה על אשור. זאת הממלכה הראשונה שנתפסה כאיזו אימפריה צבאית מאוד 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 חזוקה, ואחריה רומא שהביאה את השכלולים של כל השיטות הלחימה, יותר ממה שהאשורים עשו. ואחר כך אנחנו כמובן מגיעים לכיוון של העת החדשה, הנאצים, ובהמשך שאלה גדולה איפה, מי עוד המעצמות. אני לא רוצה להיכנס לכל מיני דברים, אבל לפני שאנחנו נגיע לרומא, אנחנו בעצם צריכים לעשות את התקופה שמקדימה לה כדי לדבר על רומא, ואנחנו היום נייחד את השיעור לתקופה ההלניסטית, משום שאי אפשר בעצם לדבר על האימפריה הרומית או על הרפובליקה הרומית. לא, הרפובליקה אפשר, אבל האימפריה כאימפריה, בלי לדעת מה היה המצע שהיה קודם. כי יש לנו תקופה שהיא תקופה חשובה ומעצבת את כל מה שיקרה בהמשך. תראו, אנחנו בסמסטר שעבר עסקנו ביוון, היינו ביוון הקלאסית, כאילו מבחינת התקופה, קוראים לזה התקופה הקלאסית של יוון, אבל במקביל ראינו יש גם חיים בלבנט, ובלבנט במקביל לתקופה הקלאסית אנחנו מדברים בעצם על ימי פרס. הנה הגענו. אנחנו מדברים על ימי פרס, על השלטון הפרסי שהיה שם, היה מגע במלחמות של יוון פרס,
כשהפרסים באמת ניסו לכבוש את יוון ולהתפשט, ועסקנו בזה רבות בסמסטר שעבר. אנחנו עכשיו מגיעים שוב למפגש בין היוונים לפרסים, כשעכשיו הוא מהצד השני, שבעצם אלכסנדר מוקדון התפשט למזרח ויכבוש את האימפריה הפרסית, ולמעשה יתחיל תקופה חדשה שתיקרא התקופה ההלניסטית. אבל אני רוצה לומר משהו על השמות של התקופות. כשאנחנו דיברנו על יוון, אז כשאנחנו מתייחסים ליוון, ביוון גופה, אז אנחנו אומרים זאת התקופה הקלאסית של יוון, אבל במקביל יש פה תקופה אחרת שנמצאת בחלקים אחרים של העולם, ונקראת התקופה הפרסית. מה שקורה עם התקופה ההלניסטית, שזה שם שהוא נכון גם ליוון וגם ללבנט, כלומר אנחנו עכשיו משנים את הפריזמה, הפריזמה היא הרבה יותר רחבה במקום הזה של החיבורים שקורים יחד. אז, ואחרי התקופה ההלניסטית תבוא התקופה הרומית, שוב, זה שם כולל שיכלול גם את הלבנט וגם את יוון וגם את רומא, כלומר, לכן אני חייבת רגע לעצור בתקופה הזאת, בתקופה ההלניסטית, ולהציג מה קרה כאן. אני אעלה את המצגת. מה שאני רגע רוצה לומר, שכשאני עם המצגת, אז אני רואה מעט מאוד מכם. אם אתם רוצים לעצור, אם אתם רוצים לדבר, תגידו בקול גם מי מדבר. חלקכם אני... כן, שמואל. אז אני חוזרת שוב, אז תאמרו בקול, כשיש לי את המצגת אני גם לא רואה את הצ'אטים, אז פשוט תצאו מהמיוט ותדברו וגם תגידו מי מדבר כדי שאני אוכל לראות אתכם, כדי שאני אוכל להתייחס, בסדר? אז אני מעלה את המצגת, כל החומרים כמובן נמצאים במודל לרשותכם. שאלתי אם נלמד על המלחמות הפוניות עניתי לך כן. עניתי לך כן. כן, נגיע לרומא, אנחנו כן נתייחס למלחמות הפוניות. אז אנחנו בעצם מתחילים עם פיליפוס, אבא של אלכסנדר. רגע, למה זה לא עובר לי אוקיי. הוא הראשון שאנחנו צריכים להתייחס אליו, רגע, לדעתי פספסתי פה את המפה, אוקיי. יש לנו פה את המפה, אתם רואים את המיקום של מוקדון, שהיא ממש בצפון יוון, אזורים הרריים וחקלאיים, כמעט אין לה... אצלי לא רואים את המפה. אתם לא רואים את המפה? אתם לא רואים את המצגת? רואים רק את השקף הראשון. את המצגת כן, אבל לא את המפה. באמת? צריך לרדת שקופית אחת למטה. ירדתי. את לא במצב של ההצגה אצלנו, כאילו החלק שמציג לנו זה כל המצגת, לא ההצגה עצמה. אוקיי, רגע, אז אני אעשה מחדש, תודה. נראה, אני אעשה את זה מפה. עכשיו רואים את המפה. עכשיו רואים. עכשיו אתם רואים את המפה? כן. יופי, מצוין. אז אתם רואים איפה נמצאת מוקדון, היא למעשה
מקשרת בחצי האי הבלקני, המיקום שלה היא צפונית לאזור של אתונה, בוודאי צפונית לאזור של ספרטה, של הפלופונסוס, זה אזור הררי, יש לה קצת יציאות לים, אבל היציאה המרכזית בעצם החלקידיקיה היא פה חוסמת לה את הגישה הטובה יותר אל הים, והצעד הראשון שיעשה פיליפוס זה לכבוש את אולינטוס, את העיר הזאת שנמצאת כאן בחלקידיקיה, כדי שתהיה לו יציאה טובה יותר אל הים האגאי, אל כל המסחר שמתנהל כאן. מבחינת היוונים שיושבים באתונה, שיושבים בספרטה, המוקדונים הם בכלל ברברים, הם לא תופסים אותם כיוונים. הם קוראים להם ברברים, זה חלק מהעניין, אם כי למרות שבאיזשהו שלב המוקדונים כן הצליחו להצטרף לתוך המשחקים האולימפיים שהיו חלק מהמשחקים שנעשו רק מי שהיה שייך ליוון, הם כן הצליחו להשתלב, אבל הם היו שם בסוף. גם השפה היא דיאלקט יווני, כלומר הם כן בסוף מדברים יוונית, הם כן מכירים את השפה היוונית, בדיאלקט קצת אחר. עכשיו, כל מה שקורה, כל מה שאנחנו עוברים במאות השישית והחמישית, באתונה, בספרטה, לא קורה, לא עובר על מוקדון, הם מנותקים מהתהליכים, מכל מה שדיברנו עליו במהלך הסמסטר הראשון, על כל השינויים במבנה השלטוני, זה תהליכים שהם לא עוברים, כל החלשת המונרכיה והגדלת הכוח של המוסדות של הפוליס, אלה דברים שלחלוטין לא מתרחשים במוקדון, יש שם מונרכיה שממשיכה, זאת לא מונרכיה עם מלכים חזקים כמו המלכים הפרסיים ששיוו את עצמם לאלים, המלכים הפרסיים, המלכים המצריים, זאת לא הסיטואציה הזאת, אבל בכל זאת יש פה מונרכיה, לצבא יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בתוך העניין הזה, רוב המדינה, רוב הממלכה היא כפרים חקלאיים, אזורים חקלאיים, אין ערים גדולות, אין תרבות מאוד מפותחת, אין כל מה שראינו בעיקר באתונה וכמובן באיים, כל הדברים האלה לא קיימים. עכשיו, פיליפוס, מתחילת הדרך, אני רק מראה לכם פה את תראקיה, כי זה מקום שהוא מאוד מאוד חשוב, פה הוא מוצא מחצבות של כסף, והוא מאוד מנצל את זה להתחזקות שלו. אנחנו מדברים על המאה הרביעית. פה יש לכם סיכום מצ'רי קובר על מוקדון והמוקדונים, תקראו את זה אחר כך בבית. פיליפוס רוצה להפוך את מוקדון לממלכה עשירה. תזכרו שאנחנו נמצאים במאה הרביעית. תזכירו לי מה קורה באתונה במאה הרביעית. מה מצבה של אתונה במאה הרביעית?
בתחילה ואמצע המאה הרביעית. היא כבר במגמה יורדת, לא? היא בירידה קשה מאוד, כן. אז תזכרו שהאתונה, אחרי השיא, שהיא האימפריה האתונאית, שאנחנו אומרים באמצע המאה החמישית לפני הספירה, ב-450, 50-70 שנה אחר כך היא ממש בירידה. אחרי המלחמה הפלופונסית השנייה, יש שם ירידה גדולה מאוד, אחר כך עוד יותר, היא ממש ממש מסתבכת, יש אפילו תקופה של שלטון, של טירנים, יש באמת תקופה, אתונה מאוד מאוד חלשה. ממש לא האימפריה שראינו במאה הרביעית והחמישית, ומבחינת פיליפוס זאת הזדמנות. הוא עכשיו רואה את החולשה הזאת של אתונה, ואומר, אוקיי, הגיע הזמן לצבור כוח, להתפשט דרומה, לכבוש בעצם את התחומים של יוון, ולהפוך למלך של יוון. עכשיו, הוא עושה זה בעיקר משום שהוא מוצא את מכרות הזהב, מכרות הזהב האלה, והערך של המטבע, של הכסף המוקדוני, הוא היה מאוד מאוד גבוה. הוא בהחלט נתן פייט לדרחמה ולטטרדרחמה האתונאית. והוא בונה צבא, תמיד היה להם צבא, אבל הוא מקפיד על בניית צבא יותר מתוחכם עכשיו כשיש לו את הכסף, שגם פרשים, גם קשתים וגם פלנקס, כמו שיטות הלחימה שראינו של הצבאות של ספרטה ושל אתונה. ובזכות המכרות, הוא מחמש, הוא עושה את זה, והכיבוש של אולינטוס, שנותן לו את המוצא אל הים, משפר גם את הכלכלה מאוד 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 חזק. כמובן, יש מתנגדים, המתנגד הגדול שלו הוא דמוסתנוס, מאיש אתונה, תוכלו לקרוא את מה שהוא אומר, הוא כמובן מתייחס לזה שהם בכלל לא יוונים, אבל זה כאילו כבר איזו מלחמה אחרת לגמרי, הוא עדיין, זה לא עוזר, וגם שהוא מנסה לגייס איזשהו צבא להילחם, הם נוכלים מפלה מאוד מאוד גדולה, וזה פותח את הדרך לפיליפוס להיכנס לברית האמפיקטיונית. יש פה את הנאום של דמוסתנוס, אתם תוכלו לקרוא אותו בבית. ליאורה, איפה הגעת במצגת? כי זה תקוע על המפות. באמת? כן. מה יהיה? אני עכשיו בברית האמפיקטיונית. ראינו רק את המפה עד עכשיו. באמת? בשקופית הרביעית את נמצאת? אני לא יודעת איזה מספר. אני הייתי בשקופית של פיליפוס מלך מוקדון. זה רעיון, מי מדבר איתי, ליאור? מי לא, דיבר? ניקול. מי? ניקול. ניקול. תודה שאת אומרת לי, ניקול. אז אולי נעשה ככה, אני לא יודעת למה זה משתבש וזה לא עובד. אני יכולה להיות לא במצגת גדולה, ככה אתם רואים? טוב, אני לא יודעת למה זה ככה ישתבש. אני רואה. כן, עכשיו רואים. אוקיי, וזה לא קטן לכם מדי? טוב, לא, זה בסדר. אוקיי. כן, אפשר אז לקרוא. אני דיברתי על השקופית הזאת, שדיברתי על פיליפוס, זה הנאום של דמוסתנוס שתקראו בבית, ואני עוברת אל הברית האמפיקטיונית. בעצם הניצחון על אולינטוס ועל הצבא הקטן
מביאים לצרף אותו לאיזושהי ברית שקיימת ביוון הרבה מאוד שנים. ביוונית הארכאית, אמפיקטיוניה, זה פירושה ברית של שכנים. היא כנראה נוסדה במאה השמינית לפני הספירה, והייתה איזשהו גרעין להתאחדות של 12 שבטים לאומיים. בסוגריים אני אומר לכם שבחקר המקרא חשבו שאולי יש קשר של 12 שבטי ישראל, אולי זה קשור, המספר 12, כל המערכת השישיונית, בעצם זה לא המערכת העשרונית. אמפיקטיוניה היא קשורה למערכת שישיונית של 6, של כפולות של 6, ולא של 10, שאלה הכפולות שבדרך כלל מקובלות, וחשבו שגם הקשר עם 12 שבטי ישראל, אולי זה מקשר כל מיני דברים כאלה, אבל לא מצאו היום חיבורים מאוד מאוד קרובים, ונעזוב את זה. אבל בכל אופן יש פה ברית קדומה, שקיימת מהמאה השמינית לפני הספירה, שהמרכז שלה הוא בדלפי, וסביב מקדש אפולו בדלפי והאורקל. ואחרי הניצחון של פיליפוס על אולינטוס, הוא מתקבל כחבר בברית האמפיקטיונית, ולא רק זה, הוא בעצם הופך לראש הברית. במצב הזה, זה נותן לנו תחושה כמה יוון, הרי יוון, מה שאנחנו קראנו של העולם הקלאסי, כמה הן היו חלשות. הוא ממנה את עצמו להיות המגן של דלפי, וכאילו הוא מכפיף את כל השותפות לברית. תחתיו הופך לבורר העליון בענייני יוון, ומכניע באמצעות בריתות את רוב ערי יוון תחת שלטונו. דיברנו על זה שדמוסתנוס מתנגד, גם תבאי, אבל זה לא באמת עוזר, ובאמת בקרב גדול של אתונה ותבאי מול מקדוניה ופיליפוס בשנת 338 בחירוניה בבואטיה, שזה, אם אנחנו מדברים על עתיקה, האזור שאתונה נמצאת בו, אז בואטיה זה חלק קצת יותר צפוני באותה רצועה, שתהיה, לחזור למפה, זה יעזור לכם? אני אחזור למפה. כאן זה עתיקה, החלק הלבן, כאן אתונה, וכאן זאת בואטיה, בוורוד, ואני לא רואה, חירוניה זה כאן, באזור הצפון מערבי של בואטיה. אז הקרב מתרחש כאן, בין אתונה למקדוניה. תבינו שאם מקדוניה מגיעה ממוקדון, כאילו מגיעה מהמקום שלה לבואטיה, זה אומר שכל מי שכאן כבר תחת מרותה. ברור לכם שזה אומר משהו על איפה שהקרב מתרחש. והוא לא צלח, כאילו כמובן אתונה מפסידה גם בקרב הזה,
ובעקבות זה הוא למעשה קובע סדרים חדשים ביוון, מקים ברית חדשה, את הברית הקורינתית. אז תראו, אנחנו רואים הרבה בריתות לאורך הדרך, דיברנו גם בסמסטר הקודם. עכשיו הזכרתי ברית מוקדמת, הברית האמפיקטיונית, אבל אנחנו ראינו את הברית ההלנית, ואת הברית הפלופונסית, ואת הברית האתית-דלית. ראינו בריתות שונות לאורך כל הדרך, ועכשיו יש לנו את הברית הקורינתית ב-338 לפני הספירה, שהוא מקים אותה בקורינתוס, ומלבד אתונה, כל הפולייס של יוון חברות בה. אז זה באמת אומר שהוא כבר עשה את הכיבוש של יוון כמעט בלי מלחמה. את יוון עצמה הוא כובש עם מעט מאוד מלחמות, עם הכיבוש של אולינטוס, ועם הקרב בחירוניה, וזה בעיקר בזכות הכוח שהוא צבר עם הזהב והמכרות שהוא עשה, והחולשה של אתונה, ספרטה וכל בנות הברית שלהן. עכשיו, מה שהוא עושה, פיליפוס, יש לו חזון של פן-הלניות, של איזושהי יוון שהיא גדולה. תראו את מי שנחשב ברברי, עכשיו לא יווני, איך הוא בעצם הופך למי שרוצה לאחד את יוון כולה באיזשהו יסוד, להפסיק את הסכסוכים הפנימיים, ושתהיה פה יחידה מדינית אחת חזקה, וזה בעצם היסוד להתאחדות הפן-הלנית. הבן שלו, אלכסנדר, כבר לא יהיה צריך לעשות את הבפנים, הוא ישר יצא החוצה לכיבושים שהם מעבר ליוון עצמה. אז מצד אחד יש פה פגיעה בעצמאות של הפולייס, אבל מצד שני נוצרת פה איזושהי אחדות תחת שלטון מלוכני. כן? כל מה שראינו, כל התהליכים, הנה הגענו שוב לשלטון מלוכני שמאחד סביבו את ערי הפולייס של יוון. הוא לא פוגע, הוא לא מוריד את כל המוסדות שבכל פוליס ופוליס, הוא לא פוגע בדברים האלה, אבל השלטון הכללי ולמי ששולטים, זה לא פוליס, אתה לא עכשיו כפוף לפוליס, אלא אתה כפוף בעצם לשלטון המלך המוקדוני. פיליפוס נרצח על ידי שומר ראשו, ועולה לשלטון במקומו ב-336, אלכסנדר, הבן שלו, והוא זה שיבנה את כל האימפריה. טוב, אז בעצם אלכסנדר, יש לנו, טוב, זו מפה ממש ממש קטנה, אני לא רואה כלום. אנחנו רואים את מוקדון, ואנחנו רואים את כל שטחי ההשפעה שלה, שפיליפוס עשה, שהוא התחיל להתפשט, ומה שבצהוב בעצם, זה הברית הקורינתית, מי שבעצם נתון לשלטון של בהתחלה פיליפוס ועכשיו אלכסנדר. אנחנו נעבור לאלכסנדר. הכיבוש של אלכסנדר כיבוש הלבנט הוא מהיר בצורה יוצאת דופן.
באמת, באמת, תראו, ב-336 הוא עולה למלוכה, והוא מתחיל, שנתיים אחרי, הוא יוצא מזרחה, ויש לו את קרב גרניקוס, שזה באזור של טורקיה, ומשם, ואיסוס, ב-333, למעשה, הקרב באיסוס כנגד דריווש השלישי, מלך פרס, פותח לו את הדרך לכל האזור של סוריה, ארץ ישראל, מצרים, ותראו, הוא ישר, במהירות, הוא עושה איזשהו מסע מאוד מאוד קצר, דרומה, הוא מתעכב 7 חודשים כאילו בצור, צור מורדת שם, ומה שהוא עושה, צור הייתה אי, אלכסנדר מייבש את האי, במשך 7 חודשים הוא צר על האי, הוא שופך אדמה אל תוך הים, והופך את צור לחצי אי, כמו שאנחנו מכירים אותה היום. היא הייתה אי לפני זה, והוא הופך אותה לחצי אי, והוא ממש מייבש את הים, הוא בונה קשר יבשתי עם כל האפר שהוא שפך, כדי לצור על צור, אבל הייתה פה, לקח לו 7 חודשים כל הסיפור הזה, ואז הוא עובר בארץ ישראל, וכולם, כל הערים ההלניסטיות, כל הערים הפיניקיות שיושבות לאורך החוף, כולן נכנעות לו מהר מאוד, ובמהירות מגיע למעשה לעזה. גם שם יש איזה קרב קצר, ואז הוא מגיע למצרים, הוא עושה מסע מאוד מאוד מהיר, ואז הוא הולך חזרה ממצרים, שוב דרך ארץ ישראל, כנראה עובר בירושלים ובשומרון, וממשיך עכשיו שוב לכיוון סוריה, ומזרחה לכיוון פרס, שהקרב המכריע, קרב גאוגמלה, הוא הקרב בגללו הוא למעשה כובש את כל האימפריה הפרסית, וכבר ב-331 יש לו אימפריה עצומה שהוא שולט עליה, אחר כך הוא ימשיך גם לכיוון של הודו והלאה. אנחנו רואים כאן את הפסיפס של קרב איסוס, של אלכסנדר מוקדון, זאת דמותו של אלכסנדר מוקדון, וזה דריווש השלישי, מלך פרס, קרב, פסיפס מאוד מאוד מפואר ומוכר, בגלל שהקרב הזה נחשב באמת, הקרב הזה וקרב גאוגמלה נחשבים לקרבות מפתח לכיבוש כל האימפריה הפרסית. מהרגע שהוא כובש את כל האזור הזה, קודם כל את אזור ארץ ישראל ומצרים שהיו תחת שלטון פרס, האזור היותר מערבי, הוא הופך לשליט של האזור הזה, ואחר כך הוא כובש את התחומים ממש של ממלכת פרס בשטחים היותר מזרחיים, במה שאנחנו קוראים במסופוטמיה, וממשיך עד להודו, גם פרס הגיע, גם ממלכת פרס הגיעה להודו, והוא למעשה הופך עכשיו לשליט של כל מה שהיה פעם האימפריה הפרסית, וכל מה שהוא כבש כמובן ביוון, כך שיש לנו כאן אימפריה גדולה יותר מהאימפריה הפרסית שהייתה, כי הוא גם שולט על האזורים במערב, כל האזורים של יוון, וגם על כל תחומיה של האימפריה הפרסית בעבר. אז הנה המפה
של כל מה שקורה. תראו את מפת הכיבושים, זה מה שחשוב. תמונת המצב הזאת היא תמונת מצב של החלוקה כבר לממלכות. אבל לפני שנגיע לחלוקת הממלכות, אתם רואים את תחום האימפריה, כמה יש פה בעצם אימפריה מאוד מאוד גדולה, כבר ב-331, 330 לפני הספירה, זאת תמונת המצב. ברגע שהוא מגיע לפרס, אני רגע אעצור את המצגת הזאת. ברגע שהוא מגיע לפרס, קורה משהו שהוא לא כל כך אופייני למסע כיבוש. הם כביכול האויבים, אבל החזון הגדול של אלכסנדר היה חזון של יצירת ממלכה אחת. הוא ממשיך את החזון של אבא שלו, של יצירת ממלכה אחת, לא רק במובן שהממלכה האחת נתונה תחת שלטון אחד, אלא הוא רוצה שתהיה לה תרבות אחת. מכאן אנחנו נגיע בעצם לרעיון ההלניזם. אלכסנדר מוקדון מתפעם מתרבות המזרח, מפרס. הוא נושא נסיכה פרסית לאישה. הוא מחדן אני חושבת 100, אם אני לא טועה, 100 קצינים מוקדונים עם נשים פרסיות. הוא שוהה במזרח, הוא נשאר שם בהודו. שכחתי לומר משהו שבגרף גאוגמלה, הפרסים מגיעים עם פילים הודים, וזה השלב שהיוונים פוגשים את הפילים ההודים, ואחר כך הם הכניסו ההלניסטים, הכניסו את זה כמובן גם לצבאות שלהם. אנחנו יודעים את זה מהמלחמות של הצבא הסלאוקי, הממלכה הסלאוקית, נגד המכבים. יש לנו את הסיפור של אלעזר שנמחץ תחת הפיל, כלומר אנחנו רואים שהם לוקחים מההודים ומהפרסים את הלחימה לא רק על סוסים אלא גם עם פילים. אבל הם השתמשו בפילים פילים נובים שהם יביאו מאפריקה, שהם יותר גדולים, ולא הפילים ההודים הם יעשו, אבל הוא נתקל בתוך הדבר הזה. אני חוזרת לעניין של השילוב התרבותי. הוא באמת מתפעם ממה שקורה במזרח, אבל הוא גם רוצה להעתיק את זה אליו. הוא פוגש את המלך הפרסי עם כל הדרת הכבוד, והוא מאמץ את כל המנהגים האלה. הוא מצווה על כולם לכרוע ולהשתחוות אליו. זה לא היה ככה במלוכה המוקדונית המסורתית, זה לא היה איזה מלך, זה היה מלך שהיה לו יותר רכוש ויותר כוח, אבל הוא לא היה שווה לאל. ואלכסנדר בהחלט מכוון גם למקום הזה שיראו אותו כסוג של אל, מכניס את גינוני המלכות, מכניס את הפאר של חצר המלכות, מכיר את התרבות הזאת, והממלכות ההלניסטיות שימשיכו אותו, תהיינה ממלכות הלניסטיות שיש להן פאר רב מאוד, הן לא תהיינה דומות לממלכה המוקדונית המקורית. זה בעצם חלק ממה שהם קוראים, הם בעצם ימשיכו את סגנון חצרות המלכות של מלכי פרס. חצר מאוד מאוד עשירה, מבני פאר, גינוני מלכות, מלך כל יכול, שיכול לעשות מה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה, באמת שינוי מאוד מאוד גדול. אלכסנדר, החזון שלו היה באמת ליצור איזו תרבות
תרבות משותפת, כי הוא הושפע מהמזרח, הוא התפעם מהמזרח, והוא רצה ליצור איזשהו מיזוג, וזה בסופו של דבר יהיה ההלניזם, המיזוג הזה של הדברים. לא ברור מה היה קורה אם הוא לא היה מת בגיל כל כך צעיר. הוא בשנת 323, 10 שנים אחרי שהוא מתחיל בעצם את הכיבושים האלה, הוא מת כנראה ממלריה או מטיפוס, לא ברור, אבל הוא מת מאיזה מחלה. והמוות שלו... שמעתי שאולי הרעילו אותו. כן, אומרים גם את זה, למרות שרוב החוקרים חושבים שכנראה בכל זאת הייתה כנראה מחלה. ולמעשה הממלכה הענקית הזאת שהוא יצר, נכנסת לקרבות ירושה. אנחנו קוראים לזה תקופת הדיאדוכים. דיאדוכים זה יורשים, ויש פה קרבות ירושה קשים בין קציני הצבא השונים של אלכסנדר. אני אחזור למצגת כדי שנראה שוב את רגע. שום מה לא רואה את נורא מוזר. מה אתם רואים? כאילו נעלמה לי המצגת. לא, זה לא מה שעשיתי. רק רגע, נפתח שוב את המצגת. טוב. טוב, בסדר. בעצם, אתם מבינים שמהרגע נכבשים כל האזורים האלה, יש פה צבאות, מפקדי צבא שיושבים במקומות השונים, ובתוך קרב הדיאדוכים, המפקדי צבא האלה, מי שמתעשת ראשון, יוצר לעצמו ממלכה, ומכיוון הראשון שמתעשת מבחינת ההיררכיה היה תלמי הראשון, והוא יושב פה עם הצבאות המקדונים פה במצרים, הוא קובע את מצרים כממלכה שלו. עכשיו, מצרים זאת ממלכה מאוד מוצלחת, מאוד חזקה וטובה, עם כל מה שיש לה, ועם כל זה שהיא יחסית מוגנת. אחר כך מתאוששים סלבקוס הראשון, שקובע את הבירה שלו
באנטיוכיה, בסוריה, והוא למעשה שולט על כל האזור המזרחי. ויש לנו את קסנדרוס ואת מי שיושב במקדוניה, יש לנו תקופה מסוימת את ליסימחוס, הם אחר כך יהפכו פחות חשובים, תראקיה תהיה פחות חשובה, יהיו לנו 3 ממלכות, כאילו הממלכה המקדונית, הממלכה הסלאוקית והממלכה התלמית. בכל אחת בית מלוכה, הממלכות החשובות מבחינתנו, מההיסטוריה שלנו, של ארץ ישראל, הם כמובן מצרים ומסופוטמיה, ואנחנו כאילו בעצם נכנסים לתקופה ההלניסטית, התקופה שתתחיל משנת, אנחנו יכולים להתחיל את זה מהכיבושים של אלכסנדר, אבל אם אנחנו רוצים להתחיל את זה מהתקופה של הדיאדוכים, אז משנת 300, אנחנו בעצם כבר יש לנו, 300 לפני הספירה, יש לנו פה את הממלכות האלה, והממלכות ההלניסטיות האלה תישארנה באזור עד שרומא תכבוש אותם. רומא תיכנס לתוך התמונה במאה השנייה לפני הספירה. כלומר, אנחנו עכשיו במאה השלישית לפני הספירה, רומא תתחיל להגיע בתוך המאה השנייה לפני הספירה, עיקר היריבות שלה תהיה בתוך המאה השנייה לספירה עם הממלכה הסלאוקית, שהיא הממלכה החזקה הקרובה אליה. עד שהיא תגיע למצרים, זה יהיה במאה הראשונה. במאה הראשונה לפני הספירה. ברגע שאנחנו מתחילים לדבר על התקופה ההלניסטית, בעצם, שהיא תתפרס משנת 300 לפני הספירה, או 332, אם אתם רוצים, 333 מהכיבוש של אלכסנדר, עד ימיה של רומא, כשהיא משתלטת על האזורים האלה, אפשר לומר 63 לפני הספירה, שזה פומפאוס, שהוא כובש את כל האזור הזה של ארץ ישראל, מצרים וההתפשטויות, כל מה שקורה בתוך המאה הראשונה לפני הספירה. כלומר, יש לנו פרק זמן די רחב של קצת יותר, 150 שנה, אולי קצת יותר, שאנחנו מדברים על התקופה ההלניסטית, ומהי התקופה ההלניסטית, ומה מאפיין אותה? מה שמאפיין אותה, קודם כל צריך לזכור שהלניזם זה לא תרבות יוון, זה השילוב, זה הסינקרטיזם, שבין תרבות יוון, לתרבויות המזרח. איך מפיצים את תרבות יוון ואיך יוצרים פה תרבות חדשה סינקרטיסטית, מעורבת. אז דרך ההפצה המאוד מאוד מרכזית היא הגירה מיוון, והקמת פולייס הלניסטיות במזרח. אנטיוכיה, כל אחת מהבירות הופכת לפוליס הלניסטית. אנטיוכיה היא פוליס הלניסטית, ואלכסנדריה היא פוליס הלניסטית. בסמריה, בשומרון, מוקמת פוליס הלניסטית. ערי החוף של ארץ ישראל, הערים הפיניקיות, שהיו לאורך כל הדרך בקשר עם יוון, בקשר מסחרי עם יוון, הן הופכות לערים הלניסטיות, ממש לאורך כל החוף, צור וצידון ודור ועזה ואשקלון ויפו, הכל ערי פוליס הלניסטיות.
במצרים עצמה, ובאים שם מהגרים, ודיברנו בהקשר של חנוכה, על כך שגם ירושלים באיזשהו שלב, אנשים רצו, המעמדות העליונים רצו להשתלב, רצו להיות עם השלטון השליט, אז הם למדו את השפה, הם דיברו כדי להיות חלק מתוך המינהל, והיו כאלה שרצו לבנות מקומיים, שרצו לבנות פוליס בערים שלהם, כלומר נבנות גם פוליס בערים שונות, ירושלים עצמה באיזשהו שלב הופכת לפוליס הלניסטית, בגלל שזה המחיר שהכהן הגדול יסון שקנה את הכהונה מקבל, כלומר הקמת הפוליס זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי עכשיו יש התנהלות בכל המרחב הזה, כמו שהייתה התנהלות ביוון. כאן יושבים עכשיו הפקידים הגבוהים, אנשים שהם יוונים במוצאם, שמדברים בשפה היוונית. שמי שרוצה לקבל זכויות, מי שרוצה לבוא איתם במגע, צריך ללמוד את השפה היוונית ולהכיר אותם, ומי שיעשה את זה יהיו תמיד השכבות העליונות, הם ירצו לעשות את הדבר הזה. עכשיו, הם נותנים גם זכויות לקבוצות ייחודיות, למשל, הפוליטאה של יהודי אלכסנדריה. זה לא פוליס, אלא זה קבוצה ייחודית שמקבלת זכויות חלקיות של כמו להיות בפוליס של אלכסנדריה, אבל גם הבחנה משום שהם לא רוצים להיות עד הסוף, הם רוצים גם לשמור על הכללים שלהם. ויש עוד פוליטאות במקומות שונים בדרך, אבל אנשים רוצים להצטרף לתוך התרבות הזאת. השפה היוונית כשפת המינהל כמובן יוצרת פה את התשתית, והאנשים האלה שהגיעו והמהגרים מביאים את התרבות שלהם ואת המיתוסים. ועכשיו מתחילה איזושהי יצירה עצומה של יצירה אקלקטית עצומה של הטמעה בין תרבויות המזרח לתרבות היוונית של המערב, לנסות למצוא את החיבורים, לנסות לזהות את זהוס בתור כל אחד מהאלים המקומיים. זהוס הוא בעל, וזהוס הוא כוס, וזהוס הוא כמוש, וזהוס הוא אורה. כל אחד מהאלים זה לא הליוס? מה זה? זה לא הליוס? גם וגם, כלומר, יש פה ניסיונות של זיהויים בכל מיני צורות, אבל לקחת את האל שנמצא בראש הפנתיאון, ולבוא ולומר, הוא זהה לזהוס, וליצור האחדה בין המיתוסים של יוון והאפוסים, למיתוסים המקומיים והמיתוסים המזרחיים. יש פה איזושהי תרבות של האחדה. הניסיון הזה מתבטא בצורה הטובה ביותר, אולי בספרייה שהוקמה באלכסנדריה. שמעתם על הספרייה הזאת? ברור, אני לא שמעתי. אני לא הרבה שמעתי. שמעו. הספרייה באלכסנדריה נחשבה לאחד שבעת פלאי תבל. זאת ספרייה שמקים תלמי הראשון, כלומר המייסד של הממלכה התלמית. והמטרה שלו שבספרייה הזאת יהיו אוצרות התרבות והספרות הקנונים של כל עמי המזרח ויוון, ומתחיל מפעל של תרגום ליוונית של כל היצירות המוקדמות. אנחנו יודעים שאפוסים מסופוטמיים מתרגמים של גילגמש ודברים כאלה.
חלק מתוך כל המפעל הזה, אנחנו גם צריכים להבין, גם מתרגמים את התורה, ואחר כך את כל שאר ספרי התנ"ך ליוונית. זה גם חלק מהמפעל של תלמי, אבל זה גם חלק ממה שהיהודים שיושבים בפזורה ההלניסטית, באלכסנדריה בעיקר, הם כבר לא יודעים לקרוא את התנ"ך בעברית, הם צריכים את התנ"ך מתורגם, מתרגמים יצירות ומתרגמים מיתוסים מצריים, הכל מתורגם. בזכות התרגומים האלה, שאחר כך נשתמרו בכנסייה הקתולית, או בכל מיני כנסיות אחרות, אחר כך אפשר היה... האורתודוקסית נראה לי. מה זה? הכנסייה האורתודוקסית נראה לי, לא הקתולית. תלוי, יש דברים שנשתמרו בכנסייה הקתולית, ויש דברים שנשתמרו בכנסיות מזרחיות שונות. בזכות התרגומים האלה הגיעו לידינו כל מיני מיתוסים מוקדמים בשפות שלהם, וזה עזר מאוד אחר כך לפענח מעבר לפענוח הכתבים השונים, ההכרה של המיתוסים האלה בתרגומים ליוונית, ואחר כך לכל מיני שפות לטינית ולכל מיני דברים כאלה, המיתוסים האלה התגלגלו בכל מיני תרגומים, ואחר כך שמצאו את הטקסטים עצמם בכתבי היתדות ובמצרית ההירוגליפית, אפשר היה לראות גם את התרגומים ולראות את זה גם באבן שמצאו יוונית ואכדית יחד כדי להתחיל לפרש. כלומר, אלה אוצרות תרבות, יש פה ניסיון ליצור תרבות אחת. הסוכנים של התרבות הזאת זה כמובן הערים ההלניסטיות, ערי הפוליס ההלניסטיות שיושבות בכל האזור, וכל מי שמנסה להשתלב בתוך המערכת הזאת, הם חלק מהעניין, ובעצם יש פה ניסיון לשבור את כל המסגרות הלאומיות והמסורתיות שהיו קיימות קודם. ליצור תרבות אחת, ממלכה אחת, שלטון אחד, הכל משותף, ללא חלוקה ללאומים, למסגרות מסורתיות של בתי אב. יש פה שבירה, כלומר אם מישהו יכול לעלות משום שהוא במעמד גבוה, משום שהוא למד יוונית, זה לא קשור למה שהמקום שלו היה בבית שלו, באיזה בית שהוא גדל. אם מישהו, זה שובר את המסגרת המסורתית, ולמעשה אנחנו רואים פה תקופה חדשה, אחרת, שלא קרתה קודם, ולכן פורץ גם העימות בין היהודים שמתקשים לשבור את כל הסיפור הזה, כי יש פה אמונה ייחודית דתית של באל אחד, הם לא יכולים להשתלב בתוך מה שהמרחב ההלניסטי מציע, ובסוף זה מגיע לקונפליקט ולעימותים. זה לא היה קודם. המלכים הפרסיים לא ניסו למחוק את התרבויות של העמים שהם שלטו עליהם, להפך, הם אפשרו לכל עם לבנות את המקדשים שלו מחדש ולהמשיך עם האוטונומיה הדתית, והם גם לא ניסו להפוך את התרבות לתרבות אחת, והכל עם שפה אחת ועם מנהל אחד. כלומר, ברור שהיה מנהל אחד, אבל זה לא מאיזה מקום של יצירה של תרבות אוניברסלית, כללית. מכאן אנחנו מבינים גם את התפקיד של התקופה ההלניסטית, והתרבות ההלניסטית, למה שיקרה אחר כך בהמשך, של תרבויות שהן הרבה יותר אוניברסליות, ושיהיו שותפות למכלול רחב יותר. שאלות עד כאן? כן,
מה הביא לשיבוש של השם פטולמיוס לתלמי, וגם שלחתי עוד שאלה בצ'אט. זה לא שיבוש, זאת הצורה העברית של השם היווני. פטולמאוס זה השם היווני, והצורה העברית היא תלמי, זה נמצא בהרבה מאוד מקורות, זה התרגום העברי של השם הזה. אז אנחנו קוראים לממלכה הממלכה התלמית, ולמלכים המלכים התלמים. וכל אחד מהמלכים נקרא תלמי הראשון, יש לו גם שם פרטי, תלמי השני, כמו שאנחנו מכירים מלכים של התקופה, של הממלכה הסלאוקית, שיהיו או אנטיוכוס או סלאוקוס, לרוב אנטיוכוס הראשון, השני, השלישי, הרביעי זה הזה של חנוכה, סלאוקוס, כאילו ככה אנחנו בתוך העניין הזה. שאלות נוספות? אוקיי. טוב, שאלתי בצ'אט כאילו, לגבי הזיהוי של זהוס עם רע, שכאילו לפי המיתולוגיה היוונית, שמה שקראתי, כל האלים חוץ מזהוס ברחו מצרימה בזמן המאבק בטיטנים, אז כאילו לזהוס אין מקבילה מצרית, לפי המיתולוגיה היוונית. למיתולוגיה יש המון וריאציות והמון סיפורים, אין רק גרסה אחת, וכשבאים ועושים את המיזוגים האלה, אז עושים את המיזוגים האלה ומוצאים כל מיני סיפורים וכל מיני מקבילות, כך שזה לא מוביל לשום דבר. כלומר, אתה יודע שיש המון וריאציות על המון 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 סיפורים, אז זה לא העניין. אוקיי. מה שאני רוצה זה ככה, אנחנו נשחרר, אנחנו נעשה שיעור של שעה, אבל אני כן מבקשת מכם, במודל אני העליתי, אתה מצביע אפי? במודל אני העליתי מסמך של הערכת דמותו ופועלו של אלכסנדר מוקדון, וכתבתי גם ביחידה בתוך של המודל, כתבתי שם איזושהי שאלה גדולה. מה שאני מבקשת, אני חשבתי שאנחנו נעשה את זה בחדרים, אבל אנחנו לא נעשה את זה בחדרים אחרי הלילה של אתמול. נותנת לכם קצת זמן להתאושש ולהתארגן לקראת השיעור הבא שלכם, אבל אני כן רוצה שאתם תעשו את זה לבד. תקראו את השאלה, תקראו את מה שכתוב במסמך, אתם יכולים להיעזר גם במקורות נוספים אם אתם רוצים, ואני רוצה שתענו תשובה בפורום. פתחתי פורום, אז כל אחד ייכנס ויכתוב איזושהי תשובה של משהו כמו חצי עמוד, תנסו להתמודד עם הדבר הזה ותכתבו את התשובה שלכם בתוך הפורום. כשאתם קוראים תשובות של אחד של השני, אתם יכולים גם להגיב, אתם יכולים להגיב אחד לשני לתוך התשובות, מעבר למה שאתם כותבים, אז תגיבו לתורך העניין. אז לפני שאנחנו נסיים, יש לי איזו התנצלות קטנה, אני לא הספקתי עדיין לבדוק את העבודות שלכם, אני גם מוצפת בעבודות, בצורה שהיא לא הגיונית, וגם נכנסה פה המלחמה שמשנה פה את כל המהלך, אז אני מקווה שאתם בסדר עם זה, תתאזרו בסבלנות, אתם לא תישארו בלי ציון לסמסטר שעבר. אוקיי? בסדר? כן, בסדר תודה. גמור. טוב, בסדר תודה רבה. גמור, יאורה. אז תרגישו טוב, תשמעו על עצמכם, שיהיה יום שקט, ושכל הדבר הזה יסתיים בטוב במהרה. יאללה, אמן. להתראות חברים, תודה ביי ביי. רבה ביי רבה. לכולם, להתראות. תודה ביי. להתראות. אוקיי.